גדלתי בתחושה המון שנים שזה לא באמת הבית שלי. שהוא לא שייך לי, למרות שאין לי מקום אחר, אבל זה לא באמת שייך לי. תמיד התייחסו אליי כאל אתיופית ולא כאל ישראלית. פעם ראשונה שהתייחסו אליי כאל ישראלית זה שהלכתי ללמוד בחול. ואז אני הייתי בשוק, פתאום הייתי ייצוג של ישראל. אבל פה בארץ לא, אני לא ככה.